איזה, יש בעבונות נפשות כאלה והולכים לאיבוד, וחב"ד לצערנו. אין בן דוד בא עד שיוכנו נשמות שבגוף. המקום שנכנסה נשמות שבישראל בקשר כמו גוף. שיוכנו הנשמות האלה יבוא משיח. צריכים לקרב את המשיח. רוצים אנחנו את המשיח. אתם רוצים אותו? רוצים שיבוא? תגידו כן. כפיים. אדוננו מלך המשיח, אדוננו מלך המשיח, אתה שומע את הכפיים שלך? כולם מצפים לך, כולם מחכים לך. מה אתה מחכה? תבוא כבר.